חיקוי. לא, אני פשוט קורא בזה. אוקיי, אני יודעת מה. כי עם האנרגיה שלה זה כאילו, יו יו, נועה, בוא נלך לאכול סושי. את רוצה לבוא איתי לאיבוד, בוא נלך לאכול סושי. יו יו, אין שיחות, אין סיטוט, טיפה בוא איתי לפילאטיס, הולך לפילאטיס. זאת כאילו. שיר. מה, אני צריך לשיר כאילו? כן. יו. אני צריכה אותך איתי הלילה. ניסיתי כבר הכל, אני נשבע. חידה. מי גילם כתב רכילות? תום באום. נכון? בונה, אני חזק. נראה לי נורוז, אני חולה על השיר שלו, אז מה עם כיפה של פטל? מה, אני בלונה גל, כולי ענק אל גלגל. זה שלא יצא לי ריקוד, די, אין לי כוח. שיר, אמין. כל האהבות שלי כמו סרט, כל אחד אומר לי מהממת. תגידי לי ממה את מתרגשת? בסוף כולם נופלים אצלי ברשת. חיקוי. קודם כל, אני נועה ואגם. כל הזמן על הסט, כולנו כזה. חיים, כן, הווייד שלך מתוח. און, זה כזה, חיים, יש לי מחר תסוגת אופנה, אני רוצה לקחת אותך. כל היום משחקה כאילו בנות, זה קורע. ואגם, איך שהיא נכנסת את זה. מאמי, מאמי. מה? אוקיי, תפוס את זה אליי? עוד פעם, טייק שלישי, זריקת קוביה. זרוק שוב. חיקוי. הייתי צרודה שבוע שעבר, עשיתי חיקוי של קים, בול. חיים שלי מתוקים, שלי יפים שלי, טוב, אז כל הכובעים עזלו במלאי, אבל יש כובעים חדשים עם נצנצים ועם אולטרה סגול ועם לדים ומה שאתם לא רוצים. פעם אמרו לי שעם הקול הצרוד שלי נשמע כמו שלמה. קורא המצחוק. בואי נתן לשתיקת מזל. אתגר. הופה. הופה. אז צריכה לעשות ריקוד בטיק טוק לכבוד העונה החמישית של כפולה. יאללה. שאלה. מה היית מעדיפה? 5 ימים על הסט של כפולה או 5 ימים בחוף הים? 5 ימים על הסט של כפולה. אתגר. ממציא, ריקוד, לטיק טוק. מה היית מעדיפה? 5 ימים על הסט של כפולה או 5 ימים בחוף הים? איזה שאלה. מה, חייב לבחור עכשיו? כן. אולי פה. כפולה.